למי מתאים הידע הזה ולמה הוא כל כך חשוב עכשיו? גיאומטריה מקודשת היא כלי משלים המתאים למטפלים, מאמנים, אומנים, חוקרים ולמעשה לכל מי שרוצה להרחיב הבנה בנושאים של הגיאומטריה של ה-well-being ויצירת מציאות רצויה. בתמורה לתמיכה המדהימה שלכם, מערכת הלימוד האינטרנטית תתרם למוסדות חינוכיים שונים בארץ ובעולם. בתור אומנית, מקעקעת ומטפלת באומנות בהכשרתי, זה מעורר השראה בשבילי ובשביל המתקעקעים שלי להשתמש בגיאומטריה המקודשת ככלי ליצור סמלים מלאי משמעות, מרחיבי תודעה ומעצימים שמקודדים בתוכם את הערכים שחשובים לנו יותר מכל. אנחנו נכיר את המודל האינטגרטיבי המכונה תפיסת העולם המחוברת, שדרכה כל מחשבה, כל רגש, כל פעולה שלנו משפיעים ותורמים להתפתחות היקום. אנחנו חיים בקוסמוס אינטליגנטי, שמורכב משדה מאוחד הולוגרפי, ואנחנו נלמד כיצד ההבנה הזאת יכולה לעזור לנו להתפתח למקום גבוה יותר. נכיר גם את המודל הגיאומטרי של חוק המשיכה, הטורוס, וכיצד ניתן ליישם אותו ככלי להתפתחות וריפוי גוף נפש מעשי בחיי היומיום. המין האנושי העכשווי, ההומו סאפיאנס, זכה לכינוי הומו אסתטיקוס, האדם היוצר, ויותר מכל זוהי התכונה העיקרית שלנו. ואולי כיום צריך להיות יותר חשוב לנו, במקום להגיב למציאות הקיימת, להתמקד אך ורק ביצירת המציאות שאנחנו בוחרים ורוצים לחיות. גיאומטריה מקודשת תהיה מפת הדרך הנאמנה שתציב אותנו על הנתיב הבטוח ליצירת המציאות. גיאומטריה מקודשת היא ידע מתקדם של הבנת המציאות שהיה ידוע גם בתקופות עתיקות בהיסטוריה האנושית, והוא חוזר היום אל קדמת הבמה כחלק מתהליך ההתעוררות ומשינוי הפרדיגמה בעולמנו, וגם כתגובת נגד לכשל הערכים הגלובלי שאנחנו חווים כאנושות. יש כיום צמאון אדיר בעולם ללמוד מחדש את הידע העתיק הזה שאשכרה זורם לנו בעורקים, ויש לו חלק חשוב כל כך בהתפתחות האנושות והפלנטה. כשאנחנו מכניסים גיאומטריה מקודשת אל חיינו, זה משפיע בצורה חיובית מדהימה על הנפש שלנו, על איכות מערכות היחסים שלנו, על היכולת שלנו לפעול בעוצמה במציאות ולהיות בני אדם מוגשמים ומאושרים. אז עכשיו הגיע רגע האמת, ולאחר שנים של מחקר, אני רוצה להעביר לכם את הידע המופלא הזה, שמשנה לעד את האופן שבו אנחנו מתבוננים ופועלים במציאות. אז בואו והצטרפו אליי, ואני אראה אתכם בפנים. תודה מעומק ליבי על תמיכתכם.